ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. והיום נענה, מה קורה? תגידו לי מה קורה. מה קורה לאברכים? כל רגע גזרות חדשות על האברכים. גזרות מימין, גזרות משמאל, עניינים, קצבאות, בלגן. מה יהיה עם האברכים? מה יהיה? מה יהיה? אז קודם כל, כל מי שבאמת יהיה אברך ונדבק בתורה, ברור שיהיה לו טוב. למה? כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, לקח טוב זה התורה. אז בוודאי. אבל בעצם, כל מה שקורה, כל מה שכאן, אם זה הגזרה החדשה היום, שבאו והחליטה פקידה ממשלתית, היא לא חברת כנסת, היא לא שרה, היא אפילו לא במשרד החינוך, היא סך הכל פקידה ממשלתית, יועצת משפטית, שאני לא מבין למה שלא מפטרים אותה, הרי פקידה. כולם סובלים ממנה, כל הקואליציה, כל הממשלה, אבל מפחדים ממנה, מה לעשות? ובעצם אותה פקידה ממשלתית החליטה לבוא ולעצור את התקציבים של כל מי שנקרא חרדי, באיזה עניינים? של מעונות. זאת אומרת, היו מעונות מפוקחים, מטעם הממשלה, שאפשר להביא לשם כל מיני חפריות, כל מיני כאלה שאתה לא יודע, לצערנו... יש בזה הרבה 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 בעיות. והחליטו לבוא ולהסיר את האפשרות הזאת שהחרדים יבואו וישימו שם בסבסוד. עכשיו, זה לא שזימנו את כל החרדים ואמרו שמי שסירב לבוא ירד לו. לא. בבת אחת קוראים לזה ענישה קולקטיבית. למה זה ענישה קולקטיבית? כי אותה... אישה, אותה פקידה פשוטה, כן, סוברת שכמו שאצלה הכסף יענה את הכל, הכסף הוא הגדול, הכסף הוא המיוחד, הכסף יכול לבוא, אז גם החרדים ימכרו את הערכים שלהם בשביל כסף. וזה בדיוק הנקודה. מה שהיא לא יודעת, שאצלנו, האלף בית זה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. שאצלנו מחנכים ל... אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אם אדם ייתן את כל ההון, את כל הכסף שבעולם, לאדם שאוהב את התורה, בתנאי שיום אחד יפסיק ללמוד, בוז יבוזו לו. אז לכן כל הגזרות הללו הכלכליות, הן לא כל כך פונקציה. מה זה כן יגרום? אתם יודעים מה זה כן יגרום? שאנשים שעד עכשיו עבדו, כבר לא יהיה שווה להם לעבוד. למה? כי אישה עובדת, היא מביאה פרנסה, ושמה את ה... ילד, את הילדה שלה במעון מסובסד. אז באופן מסוים שווה לה. עכשיו זה כבר לא יקרה. כי מה, יש לה שלושה ילדים, במעון לא מסובסד זה יכול לעלות לה 3,000 שקל לילד, אז לא שווה. שערו בבית, ברוך השם. זה, לנו זה טוב. למה? כל כבודה ואת מלך פנימה. ברוך השם. זה הכי טוב. הקדוש ברוך הוא מסדר שגם יהיה כמה שפחות בעיות, לפעמים יש מקומות של עבודה שהם לא כל כך מתאימים, ועכשיו זה יסתדר, ברוך השם. אבל השנאה הזאת לתלמידי חכמים רק תתגבר. מאיפה אני יודע? גמרא מסכת כתובות דף קי"ב עמוד ב'. אמר רבי זרע, אמר רבי ירמיה בר אבא, דור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים. מה זה קטגוריה? רש"י שמה אומר, הרבה מסתינים ומקטרגים על התלמידי חכמים. יש ביניהם... מלכלכים עליהם, מצערים אותם, מקטרגים עליהם, קטגור, זה אחד שהוא בא לבית המשפט, אומר, הלו, תענישו, תכניסו לכלא, תעצרו אותו, מקטרג. זה בדיוק הרבה כאלה, שיבואו ויעשו. קטגוריה בתלמידי חכמים. והקטגוריה הזאת לא תיפסק עד שיבוא מלך המשיח, כיוון שזה כל התקופה, דור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים. זה רכילות ודיבה רעה וכל הדברים הללו יהיו לתלמידי חכמים. עכשיו, אתם, אהוביי וידידיי, המסורתיים, עם ישראל האהובים, שמאמינים בעיקרי האמונה, השטן רוצה להחליש אתכם. איך הוא מחליש אתכם? לא תאמינו איך. על ידי זה שהוא יגרום לכם להאמין בלשון הרע על תלמידי חכמים. תלמידי חכמים שמוסרים את נפשם על התורה. לא מעניין אותם לא קריירה ולא כסף. לא פוליטיקה. ולא ממון, לא נכסים ולא שטויות. תורה, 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 גם במחיר של ויתור כל חיי הנוחות.
והם, אותם התלמידי חכמים הנפלאים, שבזכותם אנחנו חיים, שבזכותם אנחנו מקבלים את השפע לעולם, כל הזמן מקטרגים עליהם. כל הזמן באים ואומרים, אתם פרזיטים, אתם אוכלי הקופה, שודדי הקופה הציבורית. ואני יודע את זה. באופן אישי פעים אליי. הנה, גם כאן בלייב. הלו, כמה קצבאות אתה מקבל? כמה כסף אתה מקבל? כמה וכמה. קודם כל, ברוך השם, אשתי הרבנית לא עובדת. אז ככה אנחנו לא צריכים לשים את הילדים במעונות. זה דבר אחד. דבר שני, על איזה קצבאות? קצבת אברך כולל זה 800 שקל לחודש במצב הטוב. שהוא כמובן צריך לבוא ולהתחייב כל יום על 9 שעות לימוד. הבנתם? 9 שעות לימוד ליום, ו-800 שקל הוא מקבל לחודש, לא ליום ולא לשבוע, לחודש. תחשבנו כמה זה. ולכן הנקודה הזאת, אהוביי וידידיי, יצחוק. יצחוק. גם את זה עכשיו הורידו. בתהליכים לאט לאט מורידים, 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 מורידים. את ה-800 שקל. טוב. איזה עוד קצבאות החרדים מקבלים במדינה? ביטוח לאומי. ביטוח לאומי עוד 1,000 שקל, 1,000 ומשהו שקל, תלוי כמה ילדים יש לך, שזה גם החילונים מקבלים. אז מה אמרו? רגע, כן, החילוני מגיע לו, כי הוא משרת בצבא, החרדי לא. רגע, החרדי הוא לא חלק מהמדינה? אין בעיה. אז למה הוא צריך לשלם מיסים? כי הוא נהנה מהמדינה. אז זאת אומרת, אתה מבין שהוא כן חלק מהמדינה. אז ברגע אחד אתה בוחר לקחת לו את הכסף, לקחת את המיסים, ויש המון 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 מיסים. שמעתי פעם כלכלן, שהוא גם חרדי, הוא אמר פשוט, אם יהיה את כל המיסים שהחרדים לוקחים לציבור החרדי, זה יחזיק אותם יפה מאוד. אבל לא, הם רק רוצים לבוא ולקחת כמה שיותר. עוד יותר אהובי וידידיי, מי שרק ישים לב לכל החסדים שהחרדים עושים, כמה הם חוסכים למדינה. אתם יודעים כמה יד שרה חוסכת למדינה? כמה מאות מיליונים של דולרים בכל שנה, לפי חשב המיסים הכללי של מדינת ישראל. אבל בסדר, כל הדברים הללו לא אכפת להם. חרדים לא תורמים, חרדים פרזיטים. זה ילך ויגדל, אהובי וידידיי. זה לא דברי נבואה, זה דברי חז"ל שבאו וקבעו קטגוריה בתלמידי חכמים. אבל יש פתרון. הגמרא אומרת במסכת שבת, דף קי"ח עמוד א', אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי משום בר כפרה. כל המקיים שלוש סעודות בשבת, אדם ששומר את השבת כמו שצריך, ועושה סעודות שבת, ניצל משלוש פורעניות. חבלו של משיח, דינה של גיהנום ומלחמת גוג ומגוג. מה זה חבלו של משיח? גוג ומגוג אנחנו יודעים. דינה של גיהנום אנחנו יודעים. אדם מכבד את השבת, ניצל. אומר רש"י, שימו לב, חבלו של משיח, כמו שהגמרא אומרת בכתובות, דור שבן דוד בא, קטגוריה שבתלמידי חכמים. שמעתם? רש"י בא ובוחר ואומר, אתה יודע מה יהיה? מה תהיה ההצלה? על ידי זה שתעשה שלוש סעודות, שאתה לא תהיה בעניין הזה של הקטגוריה בתלמידי חכמים. עכשיו, קודם כל צריך להבין מה הקשר. דבר שני, יגיד בן אדם, אני לא תלמיד חכם, אז מה, אני לא צריך להקפיד על סעודה שלישית, על שלוש סעודות בשבת. אהובה וידידה, זה הנקודה. כדי להבין את הקשר, יש ספר שנקרא שו"ת הרבז, ילקוט החנוכי, בהערות בסימן כ"ח. חיבר אותו אחד מחכמי רומניה, היה לפני כמה עשרות שנים, והוא אומר רעיון מאוד מאוד יפה. הוא אומר בזוהר הקדוש בפרשת צו, ודף כ"ט עמוד א' ועמוד ב', מובא שתלמיד חכם נקרא שבת. כמו שהשבת היא השפע לכל ימות השבוע, גם התלמיד חכם הוא השפע לכל הבריאה, הוא השפע לכולם. ממנו מקבלים את הברכות. זה מה שחז"ל אומרים במסכת ברכות. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. חנינא בני זה רבי חנינא בן דוסא. וחנינא בני די לו בקו חרובים, הוא מסתפק במועט. אז אהובי וידידיי, מה קרה עכשיו? השבת, אתה שומר אותה, היא מקור הברכה לכל ששת ימי השבוע. תלמיד חכם, אתה מכבד אותו, אתה מקבל את הברכה לכל ימי השבוע. אז תלמיד חכם, שהוא זה שבא ומקבל על עצמו את הדבר הגדול ביותר,
שזה שבת, שזה מה שעושה את היהודי כיהודי, ואדם שמחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר, כמו שנפסק ברמב״ם, בשולחן ערוך. אז העוצמה של השבת שלו כל כך מתעלה ומגנה עליו, שלא יוכלו לבוא ולפגוע בכבודו. כי הוא נקרא שבת, יחד עם קדושת השבת, הוא ניצל מזה. וגם אלו שהם לא תלמידי חכמים, אתם יודעים ממה תנצלו? שמן השמיים לא יבואו ויביאו לכם שטויות. אתם לא תשמעו, אתם לא טיפלו בכל מיני שטויות. וזה אהוביי וידידיי הדבר הגדול ביותר. אשרי מי שזוכה, אשרי מי שמבורך בדבר הגדול הזה. להיות מחובר לתלמידי חכמים. להיות מחובר לצדיקים. להיות מחובר לירי שמיים. אל תטמאו בכל אלה, כל האלו שרודפים תלמידי חכמים. אל תטמאו בכל, כל אלה שלועגים לתלמידי חכמים. כל אלה שמוסתים על ידי רשתות התקשורת. הם בעצם מקיימים את הנבואה של דברי רבותינו. ירחת ימאסו, קטגוריה בתלמידי חכמים. ולכן הם ינשו. הם ינשו. אבל אתם אל תהיו חלק מזה. ויש לנו גם את העצה. איך להינצל? להקפיד על כבוד השבת. הבנתם אהוביי? זה עצה, זה פתרון. וכאן למי שיש שאלות, בבקשה. עומר יוסף בן מירב, רוצה בריאות הנפש והגוף. ידידי ואהובי היקר, תדע לך, אם אתה רוצה, העצה הכי טובה להתחבר לתורה. התורה היא הרפואה של הכל. אם אתה יכול לבוא וללמוד תורה כל יום, לפחות שעתיים בתעני דיבור, מנותק מפלאפונים, מנותק מהכל, תשב ותלמד תורה, בלי ספק יהיה לך רפואה שלמה. אם אתה מוכן להתחיל לקבוע עתים לתורה, נברך אותך באהבה ובשמחה, ולפחות, כל יום יש לך הרי 24 שעות. שעתיים תיתן לאלוקים, מה הבעיה? אם אתה מוכן לקבל על עצמך שעתיים תורה כל יום, תראה ישועות גדולות. אשריך כבוד הרב, תודה על כל מילה מחזקת ומרוממת, אוהבים אותך הרב, עם ישראל. תהיו בטוחים שאני אוהב אתכם הרבה יותר. ובכן אהוביי וידידיי, לא להתייחס כאן למחבלים, לכופרים, לכל הטיפשים. אתה מוכן, אשריך. האם אתה מוכן לקבל על עצמך? עומר יוסף בן מירב, בזכות הקבלה שקיבלת על עצמך עניינים של תורה. כמה שיותר תורה ביום, אבל מינימום שעתיים. הקדוש ברוך הוא ירפא אותך ברפואת הנפש, ברפואת הגוף, שתזכה בעזרת השם לצאת מכל המצוקות, מכל העניינים, אמן כן יהי רצון. יעקב ישראל בן תמר אומר שיש לו חרדות, אני 3 ימים ללא שינה. בוא אני אתן לך עצה הכי טובה. תשמע שיעורים של מרן הרב עובדיה. שים באוזן ותירדם. דבר נוסף, תקבע עתים לתורה. וכמה שפחות חדשות! תפסיקו כבר לבוא ולשמוע חדשות, זה סתם משגע את השכל. זה סתם בא וגורם לאדם להתמתם. בסדר? אהוביי וידידיי? איזה שיעורים לשמוע? כל רב שעוזר לך, אבל שאתה יכול לשמוע, תשמע, אבל תורה, לא בדיחות, סיפורים, עניינים, תורה. אם אתה יכול אפילו לקחת ספר ולעקוב אחרי מה שהרב אומר, יש שיעורים בגמרא, יש שיעורים בהלכה, יש שיעורים בהכל. תתחיל ללמוד במיוחד הלכה. לגבי לצחצח שיניים בתשעה באב, אסור. אהוביי וידידיי, מי מוכן לקבל על עצמו? כבוד הרב, פעם ראשונה בחיי אני כבר ברצף של כמה ימים של לימוד תורה. אשריך ואשרי חלקך. גם אישה שמניקה צריכה לצום בתשעה באב. זה צום. קל וחומר היא מניקה וגם נותנת מטרנה לתינוק. חיילים נהרגים ואתה מתעלם? חלילה, אנחנו לא מתעלמים. אנחנו באים ומתפללים עליהם ומברכים אותם. וככל שאנחנו יותר עושים מצוות, זוכים לישועות. כבוד הרב, מה הפרי האהוב עליך?
כל הפירות של ארץ ישראל, אבל מה זה אהוב? הוא לא יהודי שצריך לאהוב אותו. אוכלים! אבל בוא תשמע. אומר אלוקים, הנביא הושע בפרק ת' פסוק י', כענבים במדבר מצאתי ישראל, כבקורה בתאנה בראשיתה ראיתי אבותיכם. אתם יודעים מה הכוונה? אדם הולך במדבר, חום אימים, יבש לו, יש לו במימייה איזה מים שכבר התחממו מהשמש. פתאום מגיע אליו בן אדם, ענבים קרים, מתוקים. אומר לו, אתה רוצה איזה אשכול? וואו, בטח, תביא, תביא. זה כענבים במדבר, אומר, ככה מצאתי אתכם עם ישראל. ככה אתם חשובים לי. או כתאנה, אדם שותל את התאנה, נוטע את התאנה. עד שגודלת, יוצא לנשמה. ופתאום התאנה הראשונה, איזה שמחה. ככה הוא אומר על עם ישראל. יעקב ישראל בן תמר, הקדוש ברוך הוא ירפא אותך ברפואה שלמה בזכות מה שקיבלת על עצמך ללמוד תורה כל יום. בעזרת השם תראה ישועות גדולות. אהובי וידידיי, לא להתייחס למחבלים הארורים, אלוקים ינקום בהם, על כל ביזיון, על כל כאב שעשו ליהודים. כבוד הרב, אם מותר לי לקחת כדורי שינה בתשעה באב, אם אתה צריך, תיקח, תבלע את זה בלי מים. אהובי וידידיי, למי שיש עוד שאלה, איסטניס גם אסור לו לצחצח שיניים, אלא אם כן זה סוג של רחיצה שהיא ניקיון. זאת אומרת, יש לו מלא מלא הפרשות בפה, או דם וכדומה, וזה כמובן נזהר בלי לבלוע. אבל באופן כללי, לא. מה שמביא משיח זה אהבת חינם. למה אתה לא מדבר על אהבת חינם, ידידי ואהובי? כל ערב אני מדבר על אהבת חינם. כשאנחנו באים כאן, ומחזקים את עם ישראל, זה אהבת חינם אמיתית. מוציאים אותם משאול תחתית. סדר קשירת הנעליים. קודם נועלים נעל ימין, אחר כך נעל שמאל, קושרים שמאל, אחר כך קושרים ימין. הסיבה לזה, בהתחלה תמיד ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל, בימין זה הדבר הגדול ויותר, זה הצד הגדול והקדוש יותר והחזק יותר והמכובד יותר, כמו שלמשל כתוב בתהילים, בצדיק ייפול מצדך אלף ורבבה מימיניך. אז מצדך זה שמאל, כי רבבה זה מימין. אז בשמאל, שזה הצד החלש, יש אלף שמברכים שיפלו אלף מזיקים ועוד 10,000 מימיניך. אז לכן בכל דבר של התחלה, של התחדשות, באים ועושים ביד ימין. קשירה מנגד, לומדים הכל מתפילין, קשירה בשמאל, כמו שקושרים בשמאל, זה עניינים שקשורים גם לעולמות עליונים וכו', אבל כל ענייני הקשירה הם עושים בשמאל. אושרית בצרה, שרוצה ברכה לבריאות ושמחה. מה את מוכנה לקבל על עצמך בשביל שיהיה לך בריאות ושמחה? צניעות, לא לדבר לשון הרע, להתחזק בשיעורי תורה, לחזק מישהי. אם את מוכנה, בעזרת השם, נברך אותך באהבה ובשמחה. מברכים על נטילת ידיים בבוקר, כן, גם בתשעה באב, נוטלים עד קצות האצבעות, ומברכים אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. היהודים לא מאמינים במוחמד כנביא. גם נשים כדאי שיבואו וינעלו את הנעליים בצורה הזאת שאמר. אהובי וידידיי, מי שיש לו עוד שאלות, יש לי שיעור תורה על חרדות וכו', נרשמו הרב אפרים כחלון, מחשבות רעות, חרדות וכו' וכו'. איך ניתן ללמוד בדרך טובה כדי לזכור את הלימוד? קודם כל, סור מרע. כמה שפחות אתה מכניס לך שטויות? שטויות. כמה שפחות אתה מכניס לך שטויות? שטויות זה לאו דווקא דברים אסורים. שטויות זה גם סתם, סרט. חדשות. סתם. זה מוציא את אחר מהריכוז. ולכן, כל אדם שרוצה באמת לזכור את התורה, כמה שפחות שטויות לבוא ולהכניס בראש. דבר נוסף, יש לחזור על הלימוד.
יש לי שיעור שנקרא מחשבות מבולבלות, פחדים, חרדות. איך אפשר לצאת מכל זה? שיעור מדהים על כוח המחשבה של האדם. תשמעו את זה, הרב אפרים כחלון, מחשבות מבולבלות, חרדות, בעזרת השם. אני בעלת תשובה, צניעות, קבלת על עצמי צניעות, תפילה, כיסוי ראש, למרות שאני גרושה. קודם כל, אם יש לך חלילה תמונות שהן לא צנועות ברשת, או סתם תמונה של אישה, לא כדאי שיראו. דבר שני, אשרייך ואשרי חלקך. תזכי בעזרת השם למצוא את זיווגך משורש נשמתך. תזכי בסייעתא דשמיא לקבל שפע רוחני וגשמי משמי מרומים. ושכל משאלות ליבך יתקיימו לטובה ולברכה. ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון ואנחה. אמן, כן, יהי רצון. ושפע הברכות יחולו על אושריק בצרה. שכל משאלות ליבך יתקיימו לטובה, אמן, כן, יהי רצון. גם אם זה לא את, לא כדאי תמונה של אישה, בשביל מה? שימי סתם, תמונה של פרחים, תמונה של בריאה. ודבר נוסף, ככל שאת יותר באה, תבואי ותזכי אחרות בדבר הזה, של חזרה בתשובה. ועוד, מן השמיים יפתח לך שערי השמיים בכל טוב שבעולם. מה אתה אומר על המוסלמים? אם הם שומרים שבע מצוות בני נוח, יש להם גן עדן תחתון. אם הם לא שומרים, גיהנה גיהנום. האם שמיעת השיעור שלך נחשב כשיעור תורה? חלקים מהשיעור. לפעמים, אם אני מדבר את האקטואליה, זה לא תורה בתארתה. אז עדיף שאתה תבוא ותשמע שיעור של גמרא, שיעור של הלכה, שגם זה יש לנו. יש לנו הרבה שיעורים, תרשום הרב אפרים כחלון, גמרא, הרב אפרים כחלון, הלכה, תמצא גם בזה. הקוראן אומר שהיהודים יודעים בליבם שמוחמד הוא נביא, אבל הם לא מאמינים בו כי הם יהירים. בסדר, הקוראן גם יכול להגיד שאתה קלמנטינה. אנחנו לא מאמינים בקוראן. אני השפעתי על אחותי לשמור שבת, אשרייך ואשרי חלקך, תזכי בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה. כבוד הרב, מה עדיף ללמוד מספר או לשמוע שום יוטיוב? מה שאתה באמת יותר מרוכז ויותר לומד. אני ממליץ לך גם מספר וגם מיוטיוב. זאת אומרת, תמצא רב שמוסר לך שיעור בהלכות, שיעור בגמרא, ואתה קורא בגמרא ושומע, וככה בעזרת השם ייתן לך את השליטה וההבנה בצורה הפשוטה ביותר. גם מי שרוצה, יש פרויקט חברותא נקרא. תרשמו בגוגל, פרויקט חברותא. מה עדיף לגרוס, תיקוני זוהר או גרסת גמרא? בגריסה ללא הבנה זה מעלת הזוהר. אבל תבין, יש גמרא עם הסברים. למה לגרוס? אני מפחדת ממה שיקרה, למרות שאני בתשובה זה מלחיץ, סובלת מחרדות. חבל שאת לא שומעת את השיעורים האחרים שלי. עשינו לפני כמה ימים הסבר איך לעבור ולהרגיע את כל הדברים הללו. כל מה שיהיה בעולם, או כל דבר, הכל, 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 אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אל תיראו, הכל בשבילכם, אני בא וגואל אתכם, גאולה פרטית, גאולה כללית, אין מה לבוא ולכנס לחרדות. למה לא עושים קורס של איך ללמוד עצמאית גמרא? בוודאי שעושים. מכיתה ג' אני למדתי קורס. עד היום אני עדיין לומד. הכיפה הזאת זו כיפה גדולה שאני גאה בזה, וקיים ציווי דברי תורתנו הקדושה. תורה שבעל פה, שכותב השולחן ערוך. ולכן, אדם שיש לו סמל, איזה פלאפל פה, או איזה עלה מסכן או לא מסכן, הוא גאה. קל בחומר בזה. למה להאמין באלוקים ולא לחוות את אלוקים? איך אתה יכול לחוות באלוקים שאתה לא מבין מהו ולא יודע מהו? אתה רוצה לחוות את אלוקי השמיים? שתשב את התורה, דרך התורה אתה תזכה להגיע לעניינים רחבים. האם מותר לשים כיפה סרוגה בצבא, אדום או בורדו? גם לא בצבא. אתה יכול לשים אדום, בורדו, תכלת, כחול, ירוק, סגול. אמרתי לך, אפילו עלה של חסה אתה יכול לשים. עלה של כרוב גם אתה יכול לשים. בנדן אתה יכול לשים. אבל צריך שתהיה בכלכתחילה צורה מכובדת. שתהיה בעל התפילות וכדומה. כל מי שמשרת בצהל, האם מקומו בגן עדן מובטח? לא. תלוי מה הוא עושה. אם יש לו יותר עבירות, יותר מצוות, אם הוא אנס, גונב, רוצח וגם משרת בצבא, מה אתה חושב שיהיה לו עולם הבא? לכן אלוקים הוא זה שמחליט. כי הוא צריך לבוא ולשקול את העניינים הללו.
אוי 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 אוי. לגבי קריאת תהילים בתשעה באב יש מקלים, אבל כדאי לבוא ולקרוא ספר איכה וכו'. אתה חושב שאישה גרושה ששמה כיסוי ראש יהיה לה זיווג למרות הכיסוי ראש? בוודאי, כי מי מזווק? אלוקי השמיים. לילה טוב, אוהב אותך הרב. אין לי מושג מי אתה, אבל אני אוהב אותך, כי אתה יהודי. אהובה וידידיי, למי יש עוד שאלות? אני מבקש מכל הערבים שצופים בנו, הלייב הזה הוא לא בשבילכם, הוא בשביל עם ישראל. אז אין לי עניין לבוא ולמד אתכם תורה, אין לי עניין לבוא ולגייר אתכם. אז פשוט אל תפנו לשאלות. התחלתי לשמור שבת ולכת לשיעורי תורה. אשריך ואשרי חלקך. קשה לי עם הכיסוי ראש, כי אני גרושה. כל מה שקשה, זה הדרך כדי לבוא ולזכות לישועה גדולה. האם יש משמעות ליום הולדת בתאריך הלועזי? לא, אף על פי שיש עניינים של מקובלים שמשתמשים בזה. אמר לי מקובל אחד בעניינים של חישוב, מזלות, עניינים, שהוא קיבל ככה מהרב כדורי, אבל באופן כללי לא לחגוג תאריך לועזי. אני יודעת שהשם שמח בי מאוד כי אני מתגברת. אמת, אשרייך ואשרי חלקך. סיום הצום, תשעה באב, כל מקום לפי אזורו, לרשום. צאת הכוכבים, ואז יצא לך בדיוק השעה בכל מקום שהוא נמצא. בדרך כלל צאת הכוכבים זה 20 דקות אחרי שקיעה. כבוד הרב, מה כדאי לעשות בתשעה באב? לקרוא מגילת איכה, לקרוא מדרשים, להתבונן בצער החורבן, להבין מה הפסדנו. כבוד הרב, יש דעות שאפשר לדלג קריאת שמע בבוקר ולהגיד בצהריים כי זה נורא קשה. אתה מפסיד את המעלה של קריאת שמע בזמנה. ולכן זה חבל. תקום, תול ידיים, ברכות השחר, קריאת שמע, הנחת תפילין. לא כזה קשה. סתם יצר הרע עושה לך קשיים. אהובי וידידיי, למי יש עוד שאלות? בבקשה. למי יש את שאלות? איך מחזקים אמונה? שומעים שיעורים באמונה? מתבוננים בחסדי השם מה היה עד עכשיו? ומפסיקים לשמוע תקשורת. האם מותר לשטוף אדם צחצח את שיניים בתשעה באב? לא. שמן זית, יש פה מחלוקת גדולה, מה ברכתו? יש שומרים מהעץ, יש שומרים שהכל, יש שומרים בלי ברכה. לכן צריך לכתחילה לערב אותו עם עוד איזה משקה, שהוא יהיה הרוב, ואז לברך את ברכת אותו משקה. או לאכול עם לחם. אני אוהבת ללכת ולהשתזף בים דווקא בשבת, האם זה בעייתי? קודם כל זה גם בחול אם זה לא משהו שצנוע. דבר נוסף, אין איסור באמת לבוא ולהשתזף בשבת. רק יש איסור לשחות בשבת, להיכנס לים לשחות, אבל להשתזף אין בעיה, רק שזה לא מתאים.
אם יש לי כאבי בטן, האם מותר לקחת כדור בתשעה באב? כן. כבוד הרב, אחת שאומרת לא להאכיל את החיה שהיא לא שלך בשבת, ותמיד האכלתי יונים, חבל לי. יש פוסקים שמקלים, אשכנזים מחמירים, הספרדים מקלים בזה. בסדר? בשבת אסור להיכנס לים, אסור לרחוץ בים. בשבת, איסור דרבנן. איך עובדים את השם בשמחה? מתבוננים בחסדיו, שבעצם מלך מלכי המלכים נותן לך את הזכות לשמש אותו, נותן לך את הזכות לשמח אותו, לעשות לו נחת רוח. בבריכה, אם מותר לבוא ולשחות בשבת, בריכה שיש לה שוליים, ואדם נכנס לשם עם בגד שאין בו חשש של כיבוס או סחיטה, נגיד בגד ניילון, אפשר. מה מכינים לסעודה מפסקת? תבשיל אחד בלבד. אהובי וידידיי, המוסלמי פה ששואל אותי שאלות על מוחמד, אני לא אחראי על מוחמד, תשאל אותו, תעזוב אותי לנפשי. אדם שיש לו נפש עייפה ורצוצה, מה יעשה? התורה היא נותנת חיים, מרבה תורה מרבה חיים, כך אומרים חז"ל באבות, לא קשור לרופאים. תורה, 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 תעשה, תצליח. עיקר השחייה שאסורה בשבת זה במקום שהוא גדול, כים, לא במקום שהוא ככלי. במקום שהוא ככלי, זאת אומרת שהוא, זה נקרא איתלה גדנפה, יש לו שפה, אז אפשר. שוב פעם, באופן שאין, לא עובר על שאר איסורים. האם מותר לעשן קנאביס? זה יכול לבוא ולגרום לפעמים בלבולים ודברים שעל פי רוב לא כדאי לבוא ולעשן את זה. רק אדם שיש לו כאבים ואיסורים, אז מה לעשות? אהובי וידידיי, ברוכים תהיו להשם. מי שיש לו עוד שאלות? אם אני רוצה להוסיף שם, האם זה בסדר? צריך לדעת מה השם. לפעמים צריך לשנות את כל השם, כי זה שם של רשע או רשעית. והוספת שם רק על ידי תלמיד חכם, צדיק ונשמיים, עם סיבות נכונות. האם מותר להיות בטיק טוק? ככה שואל אותנו יעקב. זאת שאלה שאני צריך לשאול אותך. אבל כאן, כל התכלית של הטיק טוק, הפייסבוק, האינסטגרם, זה לבוא ולעשות זיכוי הרבים כמה שיותר. קריאת תהילים בתשעה באב, יש פוסקים שהם מקלים, אפשר לסמוך עליהם. האם מותר לעשן לפי הדת? אם אתה מגזים עם סיגריות, זה ודאי אסור, כי אתה מביא לעצמך בוודאי יזיקים. סיגריה פה, סיגריה שם, גם לפי הרפואה, זה לא כל כך בעיה. לגבי שינוי השם, צריך שוב פעם ללכת לעשות את זה לפי רב, תלמיד חכם, מקובל. האם אתה אומר שיתקפו? תלוי. אם אנחנו נתקוף את היצר הרע על ידי זה שנחזור בתשובה, נשמור שבת, נשמור את הברית, נלמד תורה, נחליש את כל אותם הכוחות. בסדר? אם אתה מוכן למשל לקבל על עצמך שמירת שבת, זה ודאי יעזור, שיהיה בשורות טובות. אם מישהו יתלכלך וחייב מקלחת בתשעה באב, אם זה לכלוך, אז אפשר לנקות את הלכלוך בלבד. עישון נרגילה גם. כל דבר של סכנה, אם אתה מגזים בו, בוודאי זה חשש מסוכן. פה ושם אפשר להקל. אהוביי וידידיי, למי שיש עוד שאלות, בבקשה. האם מותר לשתות קפה או תה בסעודה מפסקת, כיוון שאסור שתי תבשילים? יש פוסקים שמקלים בזה, מי שיכול להחמיר, שיחמיר. ללכת מעיר לעיר בשבת, אם יש
זה נקרא עירוב תחומין. זאת אומרת, בתוך כקילומטר, ביום שישי, שמים שיעור של סעודה, יש בזה כמה פרטי דינים, אם יש לך עניין, לפני בפרטי אני אעזור לך בזה, שמים שם כמה מנות של אוכל, באופן סגור, שלא אוכלו את זה וכו' וכו'. ואז אפשר ללכת משם עוד 2,000 אמה. מתי מותר לשמוע שירים? במוצאי תשעה באב, כדאי להחמיר גם ביהודה. הם חיכו לצום בתשעה באב, כנראה שהתקפו. עשיתי על זה שיעור. האם האיראנים התקפו בתשעה באב? מומלץ להיכנס לראות. לפי הפוסקים שמחמירים בתה, אם תשע מכינים בכלי שני או שלישי נחשב תבשיל. שאלה יפה מאוד. התשובה לזה, לכאורה כן. כיוון שזה כן כצורה, זה לא עניין של תבשיל מבושל, אלא עוד סוג של עינוג. אבל אפשר להקל, כמו שאמרנו. לא הבנתי, אם מותר בשבת מעיר לעיר אחרת, באופן כללי, אם יש יותר מקילומטר בין עיר אחת לשנייה, לא. צריך לבוא ולעשות משהו מסוים, שזה נקרא עירוב תחומין, ששמים במקום מסוים שיעור של סעודה, ומשם אפשר לבוא וללכת. אם צריך עוד עזרה, איך לעשות את זה, לפני בפרטי. מה דעתך על רבנים שאמרו את תאריך שבוע המשיח כמו המשנה ברורה וטעו? שקר. החפץ חיים, שזה המשנה ברורה, מעולם לא אמר את התאריכים. מה יעשה אדם שהוא שר מרע אבל יש לו קושי לפעול ולקיים מצוות? שיחשוב שעל כל מצווה הוא מרוויח למעלה מ$1,000, וזה באמת הרבה יותר. בדרך כלל אנשים יותר קשה להם סור מרע. לך קשה יותר עשה טוב? תקום, תסור מרע, ומצווה גוררת מצווה. זה ייתן לך כוח להצליח הלאה והלאה בחיים שלך. גם אם האדם לא נוהג, כעצם זה שהוא נמצא ברכב בשבת, אם היהודי נהג, אז זה נקרא יהודי או מחלל שבת בשבילך אסור, וגם גוי אסור לו לבוא ולעשות מלאכה בשבילך. ובכל אופן, באופן מסוים, המשקל של האדם גם מצריך וגורם בעירה נוספת של דלק. ברית בתשעה באב, האם הולכים? מי שרוצה יכול ללכת, אבל לא אוכלים שם המשתתפים. בתוך העיר מותר ללכת כמה שרוצים בשבת. מחוץ לעיר, לא יותר מכקילומטר, קצת פחות מקילומטר. למה אסור לנסוע בשבת? כיוון שזה בעירה, זה הבהרה, זה שריפה של הדלק ועוד. כניסת הצום בסביבות 7:30, תלוי באיזה אזורים. אזור ירושלים 7:30, תל אביב קצת לפני, זה תלוי בשקיעה. אפשר 7:20, 7:25, כדאי כבר להפסיק לצום. צאת הצום, זה גם תלוי באזורים, שזה חצות הכוכבים. סביבות 7:55, 8 ודאי שיוצא הצום. כמה דברים בצום תשעה באב. לא אוכלים או שותים, לא נועלים נעלי אור, יושבים על כיסאות נמוכים עד חצות היום, לא רוחצים במים, לא מושכים את האור בתחליבי גוף או שמנים כלשהם, לא מקיימים יחסי אישות, לא מברכים מי שתראו לשלום, וכן לא שולחים מתנות ולא לובשים בגדי חג. ובכן, אהובי וידידיי, צאת הכוכבים בסביבות, כמו שאמרנו, 7:55 ברוב ככל המקומות, דקה לפה, דקה לפה.
לגבי אכילת בשר במוצאי תשעה באב, מעיקר הדין, מותר, אבל כדאי להחמיר, כיוון שיש עדיין צער, עדיין צער, כי יוד באב נשרף רוב בית המקדש. מותר לעשות קניות, בחג עצמו לא. אל תעשה קניות, אל תסיח את דעתך מעצור. אם לחבר טוב יש לו יום הולדת, האם להביא לו מתנה באותו יום? תביא לו אחר כך. קראת את הסיפור על אהבה וחושך? לא, אין לי מושג. אהבה זה אני אוהב את עם ישראל. חושך זה הכופרים, האתאיסטים, המחבלים, כל האלו שעושים צרות לעם ישראל. מה קורה אם שוברים את הצום בטעות לפני צאת הכוכבים? לא ממשיכים לאכול, ממשיכים לצום. תשעה באב זה נקרא מועד, לכן אומרים בו תחנון, קרא עליי מועד, לשבור בחוריי ועוד. לילה טוב אהוביי וידידיי, יהיה רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות. שהקדוש ברוך הוא יהפוך את האבל למחול. לעשות קניות בתשעה באב עצמו לא כדאי, זה נקרא היסח הדעת מהצום, והתענית לא כדאי. להתבונן, לראות מדרשים על החורבן, יש הרבה הרבה דברים שאפשר לבוא ו... להתעורר מהם. בסדר? ברוכים תהיו להשם, אהוביי וידידיי, אנחנו כאן עומדים לפני סיום. סייר טוב, ברוכים תהיו להשם, וכל טוב. האם קמצא ובר קמצא היו אבא ובן? ככה כותב המהרש"א, שם במסכת גיטין, בדף נ"ה. מי שברך לקהל, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה. כל הקהילות הקדושות, הוא יברך וישמור וינצור ויעזור לכל אלו ששומעים את השיעור גם כאן וגם בשידור החוזר, באפליקציה של ארגון בעזרת השם, ביוטיוב, באתר, לא משנה מה, הקדוש ברוך הוא יברך אותם בשפע הברכות, יזכו בעזרת השם שכל משאלות ליבם לטובה ולברכה, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה, אמן כן יהי רצון. שטיפת הידיים סתם, כוונה לא באופן של לכלוך או רחיצה, אסורה עד צאת תשעה באב. בסדר? הקמצא הוא בר קמצא, מה השם? קמצא. בסיפור, אם זה אבא ובן, אז זה מובן. לא חינך את הבן שלו. כל טוב אהוביי, בשורות טובות. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.